לעצור. אין זמן באחדות. ומזה נוצר משהו. זאת אומרת שהזמן שלנו לא נמצא באחדות. אבל יש מרחב יותר גדול. אני מסכים על המרחב הזה. המרחב הזה הוא לא מרחב של זמן ומקום. הוא לא מרחב של המקום שלך, של הזמן שלך. אז מה, אז מה הוא? אוקיי, הוא לא הזמן של המרחב שלי. מה הוא כן? מה הוא לא, אני מבין. מה הוא כן? ומאחר שאתה לא יכול להבין מה הוא כן, לכן אני טוען שהוא כמו המקום הזמן שלך. זה לא חשוב, רק פעם, תנסה עוד פעם לענות. מה אמרת? אמרת, אוקיי, אני מוכן, תסביר, תחזור לשאלה. מה הייתה השאלה? אני בעצם מנסה להבין, אני מנסה להראות לך שאין דבר כזה זמן מעל הזמן, או זמן אחר. בסופו של דבר זה זמן, זה רק רצף אירועים יותר גדול, שאתה כרגע אומר, אבל בפועל דרך זה תמיד ממשיך. כן, בדיוק מבחינתי אתה טוען, אני לא מבין למה. בוא נבדוק. אני אחוז כאן. אני רוצה להגיד משהו, כן, אפשר להשקיע לזה מילה. כן. שבן אדם, שיש לך זמן, אתה אומר או שמתחיל הזמן, אז מה יתחיל לפניו, או שיש מאחוריו, לפניו, או זמן, או שאתה אגיד, אין שם כלום, או שאין שם זמן, מה האופציות כבר יכולות? אין זמן במחר, כן. אין זמן, אז זה מה שמקיף, זה מה שהוא אומר. לא, לא, הוא לא רוצה את זה, לא. מה? מה? מה שמקיף את הזמן, זה אין זמן. לא. ומה שמקיף את שניהם ביחד. אנחנו פה בחוות נפרדות. אם אתה תסתכל על הפסקה הבאה, זה בעצם אומר שיש שני מצויים ראשונים. כן, אבל זמן לא המקום, הבנתי. אני מנסה להוכיח לך שאין מקיף לזמן. נכון. אין מקיף לזמן. כמו שאמרתי, אין זמן. לא. מה, אין מקיף? שהזמן הוא עד לסוף, בלי נקודת... בלי מקיף. הוא המקיף. אני רוצה להגיד לך שהוא המקיף. הוא המקיף הראשוני. כן. ואין סופי. הוא הראשוני. איך הוא הראשוני? אין לך. אבל אם יש לך זמן, רגע, אם יש לך זמן. כן. אם יש לך זמן, יש לך את ההופכי שלו. אין לו הופכי. אז אם יש לך ראשון, יש לך את ההופכי שלו. אבל הפרספקטיבה הזאת, אין לך בכל מקרה ראשון. יש לך זמן שיהיה אין סופי. אתה שומע דבר מדהים. יש את האין זמן שגם אין סופי. הוא אומר את זה בהמשך. מהפרספקטיבה, שלכל דבר יש הופכי, אז גם למה שתגיד יש הופכי. נכון? גם. יפה, אז אנחנו לא, אז לא אמרת שום דבר, מהפרספקטיבה שלא, זה רק זה, אז נכון, זה רק זה עד לסוף. פרספקטיבה ש... כן, לא מסכים עם המילה, שאתה אומר, המקיף היחיד הוא זמן במקום. אבל מה אתה אומר? אתה אומר, לא, האין מקיף אותו. אבל האין, אין, אז יש לו הפך של יש. רגע, אני אמרתי, האין מקיף אותו, ואז יש מה שמקיף את שניהם, ואז יש מה שמקיף את זה, ואז מקיף את זה, ומקיף את זה, אז נצטרך. אז הוא נסתה לסדר, אין בעיה, לא אכפת לי, אבל מבחינתי זה בדיוק מה שבאתי להגיד, שזה עד לסוף. זה דומה. זה דומה, מה אתה זה דומה? להגיד שיש זמן מעל זמן מעל זמן, זה מקביל לרעיון שיש אחדות מעל אחדות מעל אחדות מעל אחדות, אבל זה לא אותו דבר. כי פה אני מדבר, כי אני רוצה להגיד לך שגם יש מקיף אינסופי של זמן, וגם מקיף אינסופי של מקום. זה כאילו אומר שיש שני מקיפים עד אינסוף. אוקיי, זה... פה יש ברעיון של האחדות, יש לך אחדות בתוך אחדות בתוך אחדות, ופה זה כאילו מקיף שניים עד אינסוף. כל מה שאני בא להראות זה שהזמן הוא תמיד קיים. מה ההוכחה שהזמן תמיד קיים? נגיד הרב אומר לי, לדוגמה סתם, בשביל העיקרון, נגיד הרב אומר, מי ברא את העולם? אלוהים ברא את העולם. אני אומר לו, לא, לא אלוהים ברא את העולם. אני אומר לו, אלוהים איננו, אז מי ברא את העולם? תמיד היה קיים. תמיד היה קיים, אתה לא יכול להוכיח שלא. לא רק שאתה לא יכול להוכיח שהוא לא תמיד היה קיים. אני אגיד, לא, הנה, אני אוכיח לך שכדור הארץ לא היה קיים. בסדר, אבל הזמן, המקום תמיד היו קיימים, ובתוכם משתנים דברים מספר אחת. עכשיו, קודם כל, אתה לא יכול להוכיח שהזמן לא תמיד היה קיים. אתה לא יכול להוכיח שהוא התחיל. לא רק שאתה לא יכול להוכיח שהוא התחיל, אלא שאם תהיה כנה עם עצמך ותסתכל פנימה, תראה שאתה לא יכול לחוות אפילו שהוא התחיל. זה, אבל, ואם תגיד שהחוויה לא מייצגת, אז יכול להיות שהיא גם לא מייצגת איזה שהוא קיים עכשיו. יכול להיות, אז יצאנו כבר מכללי המשחק. אם אתה אומר שהיא לא מייצגת, אז אתה גם, לא, גם אתה לא יכול להוכיח שום דבר. לא, אבל יש לי שכל שיכול להבין שהחוויה שלי לא מייצגת, זה לא נכון מה שאתה אומר. אם החוויה שלך לא מייצגת, אם החוויה שלך לא מייצגת, תתרכז. אם אתה אומר, זה שאני חווה שהזמן לא יכול להיות לנקודת התחלה, זה לא הכרחי שזה האמת. נכון. אז שום דבר ממה שאתה אומר לא הכרחי שהוא האמת, אז גם אתה לא יכול להוכיח שום דבר. נכון. ברמת להוכיח, נכון, ברמת נוכח, זה בעיה. עוד שנייה, עכשיו בוא נתבונן. אבל אני יכול להבין דברים שהם לא ברמת נוכח. בוא נתבונן פנימה שנייה. אני אומר כזה דבר, תתבונן לתוך הזמן, ותראה שלא יכול להיות שלזמן יש התחלה. זה לפי הלוגיקה שאתה מציג פה, ודאי שלא, אבל אפשר להמשיך, אני לא מבין מה. אז אני אסביר עוד פעם.
סתם, מה אכפת לך? נסביר עוד פעם. לא, באמת שלא אכפת לי. את הלוגיקה הזאת הבנת? את הלוגיקה. יש עוד שלוש לוגיקות בסופו. אתה מניח כל מיני דברים בדרך, אתה אומר, נכון שאחד ועוד אחד זה שתיים, נכון? אז גם שתיים ושתיים זה ארבע. מדהים, מדהים. מילים כדורבנות. נכון, אתה לא מכיר שם. אבל מה הלוגיקה פה? אומרת כזה דבר. אם נאמר שלזמן יש התחלה, המשפט הזה, לזמן יש התחלה, הוא משפט לא חוקי לוגית. המשפט שאומר, לזמן יש התחלה, המחשבה שאומרת לזמן יש התחלה היא מחשבה לא חוקית. אתה לא יכול לחשוב לזמן יש התחלה, כי להגיד התחלה זה להגיד לפני ואחרי, אז אמרת עוד זמן. אותו דבר לגבי המקום. אתה לא יכול להגיד למקום יש סוף. יש כאלה אומרים המקום, לא, יש כאלה אומרים המקום הוא בצורת כדור. אמרת צורה, אמרת מעבר לצורה. אין אותו. מה יש מעבר לצורה? זה אני יכול להבין, זה קטע של המרחב. תקיף את הצורה. לא, שנייה, שנייה, בוא נדבר על זה על המרחב. כי יש כאלה מדענים שאומרים, לא, כל מרחב במקום שלנו הוא בצורת כדור. מה זה בצורת כדור? אז אם הוא בצורת כדור, עצם שאמרת צורה, עצם שאמרת צורה, צורה זה ביחס למקום. נכון. לא, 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 זה כל המקום. זה ביחס, וזה בצורה, וזה בצורת עיגול. דמיין ש. מה שלא תדמיין, איך שלא תתחם אותו, לתחום משהו, זה ביחס למקום. בלי כל קשר, אפשר לשאול מה יש אחרי זה. הצורך היא פשוטה, ומה יש אחרי זה? לא אגיד לך אין אחרי זה, אחרי זה אתה חוזר בלופ לעצמך. מה זה אין אחרי זה? הוא אומר לך, אתה יודע מה קורה שאתה מגיע לקצה, אתה חוזר לצא ממנו. יש שם משהו? אתה חוזר להתחלה? הוא אומר לך, אתה חוזר להתחלה. אם תיסע ישר במרחק זה וזה, תצא מצב שני. לא בכדור הארץ. אז יש מקום בזמן? לא, זה אבל לא, זה לא אין סוף. כי הוא אומר שבסוף זה יחזור על עצמו. הוא אומר, זה כמו כדור הארץ, אם תיסע, תגיע לאותו מקום. כדור הארץ לדוגמה, ההיקף שלו, הוא לא אין סופי. פעם חשבו שזה אין סופי, סע לפה, שם לא ייגמר. אז אמרו, לא, זה לא אין סופי, זה סופי. אז אני אומר לך שלגבי המקום, הוא לא יכול להיות סופי. אתה יכול לומר שמקום שיש בו חמצן לנשימה הוא סופי, מוקף באטמוספירה. מקום שאפשר לנוע בו בחללית הוא סופי. אבל אתה לא יכול לומר שמקום הוא סופי. כי אם הוא סופי, יש לו עוד מקום. כל מה שמורים, זה מה זה זמן? זמן פירושו רצף אירועי. מה זה זמן? תגדיר לי זמן. מאוד פשוט, מאוד פשוט. שמישהו אומר לי, מאוד פשוט. שנייה, שנייה. בלוגיקה. תגדיר מה זה זמן, תגדיר מה זה התחלה, ותראה שאתה לא יכול להגיד שיש התחלה לזמן. שים לב. זאת אומרת, מי אמר, תגדיר לי מה זה זמן, תגדיר לי מה זה התחלה, ותראה שזה מתנגש, כי התחלה פירושו זמן, התחלה פירושו בתוך זמן. לגבי המקום, אבל לא יכול להתחלה לבדוק את ההתחלה של המקום. אתה אומר, היום יש מקום והוא אינסופי. לא, זה אותו דבר. אבל לגבי זמן, למה הוא אינסופי? לא יש סוף לזמן. מה זה זמן? תגדיר לי זמן. שינוי. שינוי של מקום. של מקום? כן, שינוי של צורות במקום, בתוך המקום. שינוי מספק אותנו. שינוי. שינוי. אין שניים, מבחינתי באותו מקום, אין שניים, באותו מקום. כל המצב בעולם היה כפו, כלום היה זז. תתרכז, תתרכז, תתרכז. יכול להיות אין סוף זמן, תתרכז. יכול להיות אין סוף זמן במקום אחד בעיקרון, בעיקרון. אתה יכול לשים בנקודה אחת, אין סוף זמן, נכון? נכון. השאלה, יש שינוי. תנועה. מה זה התחלה? מה זה התחלה? מה שאתה רוצה? רצף אירועים, רצף אירועים. מה זה התחלה? מה פירוש התחלה? התחלה יכולה, האם יכולה להיות קיימת התחלה של משהו בלי שיהיה זמן? מה זה התחלה? לפני הדבר ואחרי הדבר. מה זה התחלה? לפני ואחרי, לא? כן, זה שינוי. ציר לפני עצמו, ציר הזמן. אתה אומר, הזמן התחיל. אז יש לנו לפני הזמן ואחרי הזמן. שינוי? פיזי. אז התחיל השינוי. כן. השינוי עצמו הוא הזמן. אבל שאתה אומר אז התחיל השינוי. שאתה אומר אז התחיל השינוי. הזמן לא מוחשי. מה? את המקום אתה, הוא מוחשי המקום. לך. הזמן הוא... גם הזמן לא מוחשי לך שיש היום ואתמול. זה לא מוחשי לך. אתה אומר אז עוד. השם זה אתה. השם זה... הכדור על זה עצמי. בחוויה שלך אין הבדל בין היום לאתמול? אתה עכשיו חווה מה שקרה אתמול? אם השם הייתה נתקעת... גם היית חווה היום ואתמול. מה? לא היית חווה, לא היית חווה. חוויה של הזמן, אם יש... תקשיב, תקשיב, השמש עכשיו אתה לא רואה אותה, יש אצלך הבדל בין עכשיו ללפני שעה? זה חוויית זמן, זה לא קשור לאם שמזה זה או לא. הזמן לא ביחס לשמש. הוא לא ביחס לשמש, הוא ביחס לאירועים. ביחס לאירועים, כן. כן, אבל אם הייתה הקפאה של כל התמונה... הכל, אז לא... אבל גם לא היה מקום, רגע. אבל אם הייתה הקפאה, גם לא היה מקום. כי מקום זה תמיד ביחס לש... שתי נקודות. אבל בגלל שהמקום הוא אינסופי... רגע, שנייה, נכון קודם כל? כן, אני מסכים איתך. אני חושב שזה נגזרת של המקום, המקום הוא אינסופי, בגלל זה יש זמן שהוא אינסופי.
אתה עוד יגיד לך... ואת המקום אינסופי. אתה יודע למה יש מקום אינסופי? כי הזמן הוא אינסופי. כי אם לא, אז היית יכול להגיד, יש סוף, ומפה לא נעים יותר. אם היינו אומרים שלזמן יש סוף, אם היינו אומרים לזמן יש סוף, אז יכול להיות, אתה יודע, עד לפה אפשר לנוע, ופה נגמר הזמן, אי אפשר יותר לנוע. לא, אבל הזמן אין סוף, תמיד אפשר לנוע יותר, אז חייב עוד מקום. אבל הם מחוירים. עכשיו אני אסכם את זה איך שרוצים. כל מה שבאתי להגיד, אם תגיד שיש היקף למקום, אמרת היקף, אמרת מעבר. אמרת היקף לזמן, אמרת לפני אחרי הזמן. אמרת התחלת הזמן, אמרת לפני אחרי הזמן. לא כל מה שאמרתי. זה יפה, הזמן הוא מקום נשואים אחד לשני. עכשיו מה כתוב? כתוב את הצורה אפשר להגביל אבל לא את המהות. תרכזו מה כתוב? כתוב את הצורה אפשר להגביל אבל לא את המהות שהיא חסרת הגדרה וחסרת גבול. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? כתוב ככה, אתה יכול לומר במילה כי, כי את הצורה ניתן להגביל. מה זאת אומרת את הצורה ניתן להגביל? זאת אומרת ככה, את הצורה של הזמן אתה יכול להגביל. אתה יכול להגיד, תקשיב, הזמן שאתה נמצא במטוס הוא מוגבל. הזמן שאתה נמצא פה הוא מוגבל, יש התחלה בסוף. אבל הזמן שקיים כדור הארץ הוא מוגבל. הזמן שקיים היקום הנראה הוא מוגבל. הזמן שאחרי המפץ הגדול שלנו הוא מוגבל. מה שאתה רוצה תגיד. ואתה לא יכול להגיד שהזמן מוגבל. כי הזמן הוא, הזמן הפילוסופי, כאילו, הזמן המהותי. המהות של הזמן אתה לא יכול להגביל. הזמן הוא מעל הזמן? זאת אומרת, אני... מה זה זמן? מה? אני אומר, מה, הזמן הוא מעל הזמן? אני מנסה להגיד סתם איזשהו משהו כשאני תפוס את ה... יש, תקשיב, יש, זה תופס מקום. זה תופס מקום. כן. ממשי. מחשבה תופסת מקום. כן. גם המקום תופס מקום, אוקיי? עכשיו, אבל זה פחות ממשי. הוא תופס מקום מסוג אחר. אותו דבר, אני אומר, זמן, כי זמן חייב תמיד להיות קיים, כי אם קיים משהו, נכון, אם קיים משהו, ואם לא... אז, אבל קיים משהו. מה, באיזה מובן קיים משהו בלי זמן? עצם זה שנוצר עולם, זה אומר שתמיד היה זמן. כי אם את אומרת נוצר עולם, זאת אומרת שהיה לפניו. אבל איך היה זמן בלי משהו שקיים? אני לא מבין את זה. לא, בלי משהו. תגיד לי, אם לא היה ספר, לא היה זמן? היה עולם, היה זמן, רק בלי עולם. כלום, אז היה זמן. תכף תראה בפסקה שכתוב... לא, היה זמן זה שיש קיימים דברים. אני מתחייב לך... בגלל שהצצתי קדימה בספר, גם לזה יש תכף דיון על זה. בוא נתקדם. וזה בעצם אומר... כמו עם הצבע ולא צבע, כאילו, איך אפשר זמן בלי משהו שקיים? החיים מאוד קשים, ותכף תמצא את התשובה בספר. וזה בעצם אומר... וזה בעצם אומר שיש שני מזויים ראשונים. שים לי רגע שנייה, המילה המודגשת היא שני. כי תמיד מנסים להוכיח שיש מצוי ראשון אחד. תמיד מנסים להוכיח שיש אלוהים אחד. פה זה מוכיח לך, לא, יש שני אלוהים. אתה יודע איך קוראים להם? לאחד קוראים זמן, לשני קוראים מקום. זה הכל. למה אתה קורא להם אלוהים? מה זה אלוהים? אלוהים הכוונה המקיף, הראשון.